הזה, החריף הזה, לא יודעים לשמור. די, אורי, תן לי נייר, תן לי מפה נייר. נייר? אין את החריף הזה. גור, נו. רגע, אני אביא לך, תרגע. נו, תן לי פה, נו. כן. לא, חריף לי, נו. תן לי מתחת, נו. כך. נו. זה. פת את זה, נצפת, אני אביא לך עוד. תביא. שור, אני שורף לי על... תביא, תביא לך כמו לב. בסדר, תרגע כבר. תביא. תראה שלא ייפול. לא, מתחת, תביא לי, נו, זה ייפול פה רטוב הכל. ככה, זה. תגיד מה, אתה דפוק? מה קרה? אבל זה ידיים אותך, זה אין אותך. לא בכוונה, אני מת.